זה מפריע לי. לא, אבל גם אתם, שנייה, רגע, בוא נעשה פה סדר. סליחה. חבר'ה, חלאס. תרקדו כמה שאתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים, כבדו את האנשי ההבטחה, הכל טוב. תנו לעשות. אי אפשר לומר על הגב הזה. סבבה, תודה רבה. הכל איזי, אוהבים אתכם. תנו להם לרקוד, הכל רגוע. אין לחץ, אה? לא עשינו שום דבר רע. הכל רגוע. יופי.